צהריים טובים לכולם, לכל תלמידי הישיבה היקרים. הבנתי שעוסקים בהלכות שבת. סימן רשנון א', רשנון, כל הסוגיות האלו. לגבי מלאכה, מלאכת קבע, מלאכת ארעי בערב שבת. סוגיה ראשונה, סוגיה שנייה שידענו כאן בישיבה, זה סוגיית גרמה. גרמה בהלכות שבת, גרמה בשבת. שאל אותי... בשבת הרב, זה היה גרמה בכל הנושאים. כן. זה התחיל משבת ומשיך הלאה. לא נראה לי שיש בן אדם שהוא חושב שאם הוא הרג בגרמה הוא יהיה פטור, אבל בסדר. דקה, נתחיל לאט לאט, כן? נתחיל לאט לאט. שאל אותי הרב דוד מירון שליטה כמה וכמה שאלות, ואני רוצה להתחיל מהשאלה השנייה שהוא שאל בעצם מהקל הכבד. ואני מאוד מאוד מבקש ברשותכם, ברשות הבחורים היקרים שיש כאן, אם אפשר בבקשה לאפשר לי שאני אדבר ברצף במשך כמה דקות, ברגע שאני אגמור נושא אחד, אז יהיה אפשר לשאול שאלות על אותו נושא שאמרתי. אבל אם לא מצליחים להשחיל מילה אחת ולא שתיים ולא שלוש, אז קשה מאוד בכלל שיצא, שנצא משהו מסוכם מהשיעור. אחרי קודם כל נסכם איזה משהו, נסיים משהו, ואז. זה אפשרי, זה אפשרי. שאל הרב דוד, מירון היקר, שאלה ראשונה. מה הגדר של מלאכת קבע שאסורה בערב שבת? שאלה ראשונה, שאלה שנייה, מה הגדר מלאכת ארעי שמותרת? שאלה שלישית, המגן אברהם כותב שמי שעוסק בפרקמטיה, כלומר זכורה, מותר, עכשיו בואה רשנו בבית סעיף קטן א', מותר לעשות את זה בערב שבת, שאל הרב דוד מירון, למה? הרי זה מלאכת קבע שלו, למה שזה יהיה מותר? שאלה שלישית שהוא שאל, כאן זה בעצם השאלה השנייה שהוא שאל הרב, אני הבאתי את הכל ברצף, אני רוצה להתחיל לענות לאט לאט על הדבר הזה, וההקשבה היא מאוד מאוד חשובה והיא כדאית, כי זה חידושים מאוד יפים. השולחן ערוך כותב בסימן רש, סליחה, רש נ"א סעיף א', וזה לשונו. כל העושה מלאכה בערב שבת מן המנחה הוא למעלה, מחלוקת, מנחה גדולה, מנחה קטנה, אינו רואה סימן ברכה מאותה מלאכה. יבוא אליי אדם ויגיד, הרב, בסדר, אני לא אראה סימן ברכה מאותה מלאכה. בסדר, נו, אתה לא אראה סימן ברכה. במקום להרוויח 50 שקלים על הסלטים שאני אמכור בערב שבת, אני ארוויח 10 שקלים לסלט, גם טוב, טוב, מרחה לא יראה, זה אלא כשאני ארוויח איזה מס. טענה, לא? טענה, ככה בא לי זמין שהוא לפני כמה שנים, שהוא רוצה לבנות סוכה בערב שבת, לחסוך לזמן כי לא היה לו זמן בערב סוכות, ואני הרב, אבא, יאללה, אתה נראה. אז ברכה בסוכה לא תהיה לי, לא יגיעו אליי 100 אורחים, יגיעו 10 אורחים, גם טוב. זה אדם שהוא לומד בצורה שטחית. כי מי שפתח את הרמב״ם, וגם הגאון לאור זרוע, כותבים מפורש, לא רק שהוא לא רואה סימן ברכה מאותה מלאכה, אלא גם איסורה נמי איקה. מה, זה לא רק, לא רואה סימן ברכה, גם זה איסור. תראו כמה חשוב ללמוד את המקורות של הדברים, אי, איזה הבדל שמיים ועם, את השם שמו מייצים. הרמב״ם, אור זרוע, אבל בחינה, הבעיה היטב כאן, למסקנה. טוב, מי שלא בצורה שהוא לא כך מעיין, אז הוא יכול בעצם לטעות בדבר ההלכה? לא רואה סימן ברכה ושלום על ישראל. אפשר להגיד לי שמרן השולחן ערוך, אם הוא כתב לא רואה סימן ברכה, והוא לא כתב איסור, כנראה שהוא סבר שאין איסור, וזו טענה לא נכונה. קודם כל, כי הגמרא הביאה מפורש משמעות, כמשמעות הגמרא בפסחים, גם שזה איסור, פי אחד מהתירוצים. ודבר שני, זה לא רואה את דבר מרן השולחן ערוך, כך את דרכו להעתיק את דברי הגמרא יותר. ודבר שלישי, השולחן ערוך לא חולק בקלות על הרמב"ם, אלא אם כן שזה ראיה. בדבר הזה. אז על פי הביאור הלכה, פי הרמב״ם, אור זרוע וכו', איסור על המעיקה. יש שיטה אחת שאומרת שאין בזה שום איסור, שיטה אחת. ואולי לזה רבי יוסף אברושמי התקיים, התכוון שהוא הרים את האצבע, את שיטת התז. התז סובר כאן במקום אצלנו, שאינו רואה סימן ברכה, כי היא פשוטו. רק ברכה הוא לא רואה, אבל איסור אין. כן, מי שעושה מלאכה, מכסות, מערב שבת מן המלאכה ולמעלה, על פי התז, הוא לא רואה סימן ברכה, אבל איסור הוא לא עובר. על פי רוב הראשונים שהזכרנו, בוודאי שהוא עובר גם באיסור, עד כאן הקפה הראשונה. הקפה שנייה. האיסור מתחיל בעשיית מלאכה מן המלאכה ולמעלה. מה זה מן המלאכה ולמעלה? מחלוקת, ראשונים, לא? יש אומרים מלאכה גדולה, יש אומרים מלאכה קטנה, הלכה למעשה, כמו יש אומרים בתרה, בשולחן ערוך, שזה בעצם מלאכה קטנה. עכשיו, לא רק על פי כדי לשולחן ערוך, הלכה כי יש שומרים בתרה, אלא גם שתברו כך מעלה מפורש, כאן בסעיף קטן ג' שבשעת הדחק, נכון, אפשר להקל כמו, אגב זה לשון, לא שעת הדחק, אלא אם כן תהיתי, מה הוא כותב, והסומך על המקילים, דומה למה שאמרתי,
לא הפסיד. בעצם מי שסמך למקינים, שזה מלאכה קטנה, אגב, זו הלכה למעשה, זה שכל איסור עשיית מלאכה, על פי רוב הדעות, כמו שפסק מרן השולחן ערוך, זה מין מלאכה קטנה ומעלה. כמה זה מלאכה קטנה ומעלה? כמה זמן? באיזה שעה זה היום? אתה לא בור ואתה לא עם ואתה לא ארץ, אל תדאג. לא, מה פתאום? זה מלאכה קטנה. זה מלאכה קטנה. שעתיים וחצי לפני לא השקיעה. בצד הכוכבים בשעות זמניות. טוב, הלאה, כן. בשעון חורף זה באזור שלוש וחצי, רבע לארבע, תלוי משתנה. טוב, הלאה, עד כאן הקפה שנייה, הקפה שלישית. הקפה שלישית. אני רוצה שתצאו מהשיעור לדברים ברורים ומסוכמים, ואחד, אני אומר את זה מפורש, עד כאן הקפה ראשונה, שתדעו, נושא ראשון סיינו, נושא שני סיינו, עכשיו נושא שלישי. שנשאלתי על ידי הרב החשוב, מראשי הישיבה כאן, הרב דוד מירון, מה הגדר של מלאכת קבע שעשוה? הרי בעצם מה אומר הרמה? אומר הרמה, הכל העושה מלאכה מן המלאכה ולמעלה, אינו רואה סימן ברכה. אומר הרמה מפורש, דווקא מלאכת קבע. אבל מלאכה שהיא ארעית, הרי היא מותרת. עכשיו, מה הפשט מלאכת קבע עשוה? כלומר, כל שדיברנו עכשיו בדקות האחרונות, שהוא לא רואה סימן ברכה, או על פי רוב הראשונים יש לו גם איסור, דווקא במלאכת קבע. עכשיו, מה הכוונה מלאכת קבע? מה זה קבע? אז אני הייתי מסביר, לפני שאני אכנס לעיון ונראה את דעותיהם של גדולי האחרונים, אני הייתי מסביר מה זה מלאכת קבע. שימו לב, מה זה קבע? שזו המלאכה הקבועה שלו שאיתה הוא מתעסק. בואו ניקח דוגמה. המקצוע שלו במשך כל השבוע כולו זה להיות קבלן שיפוצים או אינסטלטור או צבעי או איש הייטק. אז בעצם מלאכת קבע, כלומר קביעות, הדבר שהוא עוסק בו בצורה קבועה. למה דווקא זה אסור? כי היות והוא עוסק בזה בצורה קבועה, אז הוא יכול להיגרר ולהימשך לאותה מלאכה עד כניסת שבת, אז בעצם הוא לא יעסוק בצורכי שבת, והוא לא יגיע לשבת בכלל מוכן. לכן אומר הרמ"ו, דווקא מלאכת קבע אסורה, אבל מלאכת ארעי, כלומר שהוא לא עובד בה כל השבוע במלאכה הזו, אלא סתם, זו מלאכה שמזדמנת לו, שכזו ארעית בשבילו, מותר, ואין בזה שום בעיה, כך דברי הרמ"א על פי ההסבר שנראה מלמעלה. אבל בהחלט קשה מאוד להסביר את ההסבר הזה, ומדוע קשה להסביר כך. הערה יפה, דקה. עכשיו למה קשה מאוד להסביר את ההסבר שאני אמרתי עכשיו? בגלל שאלה מאוד פשוטה. הרי אם יש בעיה בעצם העבודה בערב שבת, כדי שכך אדם ייכנס והוא לא יעסוק בצורכי שבת, והוא יגיע לשבת לא מוכן בכלל, מה אכפת לי אם זו העבודה הקבועה שלו, שאיתה הוא מתעסק כל השבוע, או מה לי? שזו עבודה מזדמנת. הרי אם בעצם העיסוק זו הבעיה, מה לי עבודתו הקבועה? מה זה עבודה מזדמנת? אז האם באמת כך הם פני הדברים? אז יעוין. עיינתי בהרחבה רבה היום בבוקר, בגלל שהשאלה קיבלתי רק אתמול בלילה. הבוקר ראיתי את השאלה רק, ועיינתי היום בהרחבה רבה, אני כמה כתבים על הדבר הזה, ומציתי בזה שתי שיטות, סיכלתי את זה היום בצורה יותר ברורה, שתי שיטות ברורות מה הכוונה מלאכת קבע ומאידך מה הכוונה מלאכת ארעי. שימו לב, הגדרה ראשונה בבנימין, מלאכת קבע פירושו, שימו לב, זה גם הלכה למעשה, תקשיבו, מלאכת קבע הכוונה היא בעצם מלאכה שדורשת מהאדם ריכוז מחשבה וכל ליבו נמצא באותה מלאכה. דוגמה, אשתו בא מרימה לב טלפון, בעלי אל תשאל, אין בגדים מחובסים לשבת. למה אין אשתי? מה קרה? המכונה התקלקלה, הוא בא, עזב את הכולל, רץ לבית, למה צורכי שבת, ביטול על צורך קיומה? כי אנחנו מרבייר היטב שם, בסוף סימן, יש נון א', יש נון ב' שם, יבדל אדם קצת, נכון קצת, אומר קצת, קצת מלימודו, ויעסוק בצורכי שבת, מה זה קצת? אם הוא לומד הרבה, אז יבדל קצת, אם הוא לומד קצת, איזה יבדל קצת? מה יישאר לו? אז למעשה, אז קיבלות לכאורה, הכוונה היא, הוא בא, רץ לבית, פותח את המכונת כביסה, מפרק את המכונת כביסה, ונכנס בפנים, זה נקרא שהוא שקוע ראשו ורובו בכדי למצוא את התקלה. הוא רוצה לתקן את המכונת כביסה, הרבה טכני, פותח, מבריג, פותח כל מיני כאלה מכשירים שם, צינורות שם, פותח את הסתימות שם, זה נקרא שהוא בעצם עוסק במלאכה שהוא קבוע לתוכה, נקבע לתוכה. מה זה נקבע לתוכה? הוא שקוע ראשו ורובו במחשבה, איך לתקן, איך מתקנים, מה עושים, איך עושים וכדומה. על זה אומר הרמ"א, דווקא מלאכה כזו היא אסורה. אבל מלאכה ארעית, מה זה ארעית? שבכלל הוא דורש את מחשבה מהאדם, בכלל הוא צריך ריכוז, לא צריך איזה משהו שתשומת לב והכל, כמו מסמר בקיר, שנייה לוקחים פטיש, מסמר, טק, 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 זה נקרא בעצם מלאכה שהיא ארעית, בכלל לא קבוע במלאכה הזו, אז אין לזה שום בעיה. לכאורה זה הסבר שני,
ונראה שהוא ההסבר הנכון בדעת הרמה. חיפשתי וראיתי בסייעתא דשמיא שהגאון הגדול רבי ניסים קרליץ בספרו חוט השני, בפרק חוט השני בחלק א', פרק ג', סעיף קטן א', כותב בדיוק מה שאני אמרתי בסייעתא דשמיא, וזה חלק מלשונו, קבע כל שקובע את עצמו להתעסק באותה מלאכה. זה הסבר ראשון, הסבר אמיתי של קבע או ארעי, קבע שקובע את עצמו לאותה מלאכה, הוא שקוע בזה, נכנס לזה, מרוכז בדבר הזה. זה מה שרבותינו אסרו לעשות בערב שבת משעת המנחה למעלה. יש הסבר שני, מה קבע מלאכת קבע, מלאכת ארעי? הסבר שני, והסבר שרוב האחרונים הביאו אותו. ההסבר הוא כזה, כל מלאכה שדורשת מהאדם שיהוי, כלומר חפה זמן, וטרחה מרובה. אז אפילו אם זה לא דבר שהוא קובע ומרוכז בתוכו כמו תיקון מכונת כביסה, אלא עכשיו צריך עכשיו לבוא, הוא חקלאי, הוא צריך לקטוף עכשיו מהעצים, כמויות של תפוזים והכל. אפילו זה בכלל לא דורש מחשבה ולא תשומת לב, אבל זו מלאכה שיש בה הרבה מאוד טרחה, הרבה מאוד שיהוי וכדומה. זה הכוונה של דברי הרמ"א שמלאכת קבע אסורה בערב שבת. אבל מלאכה שהיא לא דורשת זמן, טרחה, אלא זה דבר שאפשר לעשות תוך דקה, שתיים, ממש במהירות הדבר הזה, אז אין בזה שום בעיה. הווה אומר, מה נפקא מינה בין שני הגדרים שאני הבאתי מקודם? נפקא מינה לגבי לתפור כפתור, או כמה כפתורים. על פי הגדר הראשון שלי זה תהיה בעיה, למה הוא צריך לבוא ולהיות שקוע בתוכו? זה מלאכה שהוא קובע את עצמו לתוכו, שהכפתור יהיה במקום, שהחוט יהיה במקום, שלא יגלו, שלא יזוז וכו' וכו' וכו'. על פי הסברה השנייה יהיה מותר, למה? כי זה בכלל לא טרחה מרובה של הרבה זמן, תראו זה כמה דקות, זה נפקא מינה בין שני הביאורים שאני הבאתי. אז אפילו רב ניסים קרליץ, אולי תהיה בעיה? יש איזה מלאכה שהוא קבוע לתוכו, על פי ההגדרה השנייה, שמה זה קבע, מה שלוקח הרבה זמן וטרחה מרובה, אז זה הגדר שהביאו רוב האחרונים, אני כבר מסיים ונשמע שאלות, אני לא שכחתי. מי שהביא את הגדר הזה, זה הגאון כף החיים. כאן ברשון א', סעיף קטן י' ב'. שמירת שבת כלכת הפרק מ' ב', סימן, סעיף למד ח'. אור לציון חלק ב', פרק ת' ז' או ת'. השמירת שבת כלכת הביא, שאם הוא עוסק בדברים קלים, וזה הפרנסה שלו, אז אסור לו. אבל זה דבר בפני עצמו, אבל כך הביאו רוב האחרונים שהזכרתי עכשיו, שזו הכוונה מלאכת קבע. שהיא לוקחת לו הרבה מאוד טרחה והרבה מאוד זמן. ואת זה עשו. לכן אם הוא עושה כל פעולה שלא תהיה בערב שבת, אבל בכלל לא לוקחת הרבה זמן. הוא עושה את זה סתם כמה דקות, אפילו שזה נראה משהו משמעותי מאוד. כגון לעשות דוגמה להרים באיזה מנוף, משהו לגוביהם מרומים. יהיה מותר, כי זו פעולה מאוד קטנה, בכלל לא של הרבה זמן. על פי זה יהיה מותר לעשות את הדבר הזה. על פי זה רצו האחרונים שהזכרתי להתיר את הדברים הבאים. לכתוב כתיבה של דברים קלים בערב שבת, כמו איגרת שלומים. יפה, שלומים. חיכיתי את זה לשמוע, למה? כי מי שיודע, פעם בדורות קודמים, כדי לשאול שלום את השני, לוקחים שנייה דף, שלום, מה שלומך, ידידי ואהובי, למה? בשביל זה היה ביטול תורה. זה בצמצום מילים. אז אני קם, אדם שהוא לא עכשיו, הוא לא עכשיו עושה איזה ציור אומנותי, משהו כזה מיוחד, או סופר, שהכתיבה שלי תהיה כתיבה משמעותית מאוד, ממש מלאכת אומנות. זה משהו קל, כתיבה קלה לכן, היא מותרת. תיקון קל בבגד, גיעוץ, השקיה של גינה ביתית, תיקונים קלים בבית, מסמר, בורג וכדומה. אפילו מקבל ערב שבת, מה פתאום שבת? אפילו מקבל שכר על עבודתו, גם הדבר הזה יהיה מותר, בלי שום בעיה, כי זה בגדר, מלאכה שבכלל דורשת לאדם הרבה טרחה והרבה זמן, אלא זה בצורה רעית, בצורה שבלי עבודה מרובה, בלי השקעה של הרבה מאוד זמן, הדבר הזה יהיה מותר בלי שום בעיות. אני כבר הולך לשמוע את כל השאלות העיקרות שיש, שיהיה טוב. טוב, אולי נעשה עצירה כאן, הרב דוד, רציתי לסיים את הנושא הזה. רק זה דיברנו, מאז והלאה לשבת. הרבנים יקרים, אני רוצה שנייה, אני חייב לסיים את הקפה השלישית הזו. זאת סיכום, נמצא עם משהו ברור, סתם אני אומר דעות, סיכום. מה הגדר מלאכת קבע שאסר הרמ"א ושהוא התיר מלאכת ארעי? תשובה. רצינו שני הסברים בזה. הסבר ראשון, שקבע הכוונה בעצם שהוא קבוע לתוך המלאכה הזו, שקוע לתוכה, כמו תיקון מכונת כביסה, תיקון אוטו, אפילו תפירה מאוד קלה בבגד, היות והוא שקוע לתוך זה ומורכז בזה, זה נקרא בעצם מלאכת קבע, זה הסבר ראשון. הסבר שני,
דבר שדורש מהאדם הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד טרחה, יש לו הרבה מאוד טרחה בדבר הזה, זה בגדר מלאכת קבע, אז מזה ומזה אל תנח ידיך, ואלו ואלו דברי אלוקים חיים, ושניהם בעצם אסור, וזה לא כמו ההסבר הראשון שהסברנו, שקבע הכוונה היא זו המלאכה הקבועה שאיתה הוא עוסק כל השבוע, לא קשור בכלל, אלא שני הגדרים שאמרתי, זו התשובה וזה האמת, ויש להחמיר ולהקפיד בשני אלו. עד כאן הקפה שלישית, עכשיו אני מתחיל לקפה רביעית. שאל הרב דוד מירון, שלבניין מין לא שכחתי. אבל בניין הרשה לי, אם אני אשמע את השאלות עכשיו, זה יכול לגרום בלבול לכולם. טוב? תרשה לי ידידי ואהובי, אני עושה את זה ממקום של צער מצד אחד. תעצני, ממקום של אחריות. אחריות, אני לא רוצה ש... ניצח את השלום דברים לא נכונים. דבר שלישי, מי ששם לב ומשתה בורה בסעיף קטן א', בסימן רשנון א', השם המגן אברהם, מי שאיין ראש שזה מגן אברהם, הוא כותב שמי שעוסק בפרקמטיה, מניע מקווה שלא נפגעת. לא, אני מבין משתה בורה. מי שעוסק בפרקמטיה, מה זה פרקמטיה? במסחר. כלומר, יש לו חנות. יש לו סופר. סחורה, מוכר סחורה. מותר בערב שבת. זה בסוף שבת. לא דווקא. מכילה, מכילה, וישי יקר, ומשתה בורה לא חלק. צמר שבת. זה פשוט, מה? אגב, הרב דוד לא סותר בכלל מה שהוא אומר. הוא לא ידע. הוא לא ידע, הרב דוד, הרב מירון היקר, שאני בכלל לא סותר מה שישי אומר. אני כתבתי באחד ההסברים שלי כאן על המגן אברהם, שאני משוכנע, אין, זה לשוני. הרב יראה מפורש, כתבתי כרב מפורש. הנה. זה נקרא צורך שבת, הנה, הבאתי זה בשם כף החיים. בסימן רשת נובע בסעיף קטן ב', לא כאן, הוא לא אומר את זה על זה, אבל ככה משמע מדבריו. ולכן גם מותר לקבל על זה שכר, כי זה מלאכה לצורך שבת, כמו שמשמע דברי השולחן ערוך, בסעיף ב', לתקן לצורך שבת מותר כל היום, כן, עוד לגבי פרקמטיה, מה יראה שזה דברי בית, שזה בעצם דברים שצריכים לשבת, אפילו שזה לא דברי אוכל וכדומה, אבל דברים שכן צריכים לבית לשבת, אפילו ביגוד וכדומה, לכן זה יהיה מותר. טוב, זה הסבר שלישי, אבל דקה, יש לפני זה הסברים אחרים גם, דקה. באמת, לפני שנסביר את ההסבר הזה, לפני שנראה את התירוצים, יש לשאול שאלה כמו ששאל הרב דוד מירון, וזו שאלה מאוד נכונה. למה מותר לאדם למכור סחורה בערב שבת, פרקמטיה? הרי שאל הרב דוד מירון, אם זו המלאכה הקבועה שלו, זה כבר נקרא בעצם מלאכת קבע. אז ברבה, השאלה שאמרתי עכשיו, יש תירוץ מאוד פשוט. כי מלאכת קבע, אין הכוונה היא מלאכה שאיתה הוא עושה כל השבוע בצורה קבועה. זה לא הגדר כמו שהרבה הבינו. תודה רבה, עוזיאל היקר, זה לא הגדר, אלא הגדר הוא מלאכת קבע, פירושו, או טרחה מרובה, או שהוא שוקוע לאתו, חה, אבל לא בגלל שזה העבודה שלו הקבועה כל השבוע, ולכן מה ששאל הרב דוד מירון, זה יהיה מותר, בגלל שאין הכוונה שזה בעצם עבודתו הקבועה. הסבר שני, אני כבר יש פה שאלות, מאור, אל תדאג, לא שכחתי. הסבר שני, אפילו שהסברנו לפני זה, גם כאן יהיה מותר, למה? כי הסבר ראשון שהסברנו מה זה מלאכת קבע, מה זה מלאכת קבע? זה מלאכה שאדם בעצם שוקע, הוא שוקע לתוכה ונכנס לתוכה והוא נמצא בהרבה מאוד מחשבה ועיון במלאכה הזו. אז הרב דוד מירון, על פי הגדר הזה אין בזה שום בעיה, ולמה? כבודו צודק, אני אסביר שנייה, אני אסיים את השנייה. אדם בא יושב בתוך החנות שלו, חלבני. ואם אנשים נכנסים, לוקחים שקיות, הם ממלאים סחורה, מגיעים אליו, קובע כסף שלום על ישראל. זו לא מלאכה שזה ראש מעין עכשיו איזה עיון, או איזה מחשבה, או איזה תרדור בדבר הזה. כמו תיקון מכונות. וכך דומה. לכן, מכיוון שרוב האנשים מגיעים לערב שבת, שבאחרות שלהם מלאה במצרכים, מסודרת יחסית והכל, זאת אומרת, אנשים באים עושים מלאכה והכל, זה בגדר שזה לא מלאכת קבע, ולכן נמפה. אם זה מצרכים, כמו שישי אומר, אז תרכי שבת זה לא בעיה. אבל אם זה, נגיד, אם עכשיו נגיד זה שטיחים, או... או רעיתים, אז הבן אדם כל כולה עכשיו איך אני תופס אותו, אם זה משהו יותר כבד, זה לא כזה קל, כאילו... אדם, זה הערה נכונה... שנייה, תרשו לשנייה. הערה נכונה, הרב דוד, תשובה, הרב מכילה, מכילה אחר בקשת אלף המכילות, והרב החשוב והיקר ידידי. הרב, אין הכוונה מלאכת קבע שהוא מעסיק את ראשו בעניין איזה סוג שטיח. או איזה מחיר שטיח, או איזה שטיח פרסי מאיראן, או שטיח מרוקאי מקזבלנקה וכדומה. הרב, כאן מלאכת קבע הכוונה היא בעצם, שיש לי כאן בעיה באוטו, או בעיה בצנרת, או בעיה במכונת כביסה. עכשיו אני בא ואני שוקוע איך לפתור את הבעיה הזו, ומביא כלים ומתאמץ ומתעייף וכדומה. זה הגדר של קבע, שבעצם הוא קובע את עצמו לתוכה. אבל אין הכוונה רב דוד לגבי שרואה ראית מבחוץ ומתפאר, כמו... אנחנו מסובק זה אוזן. איש מחירות הוא כל כולו בתוך העניין. שיהיה, אבל... שיהיה, זה בסדר גמור שיהיה.
אין בעיה. שני, מה הבעיה? איזה מלאכת קרבה? שהוא עוסק בפועל בעבודה שגם אתה יודע את מחשבתו, וגם הוא עוסק בפועל כל כולו בעוצרה, בתיקון והכל, אז אתה מחשבה מלמעלה. לא, שאתה עכשיו תופס את זה, רואה את הקליינט, עכשיו איך אני אבוא אליו, אבל אני אגיד לו ככה, אני אגיד לו ככה, אה, זה במחשבה, אין בזה, זה במחשבה, אין בזה שום בעיה, זה במחשבה, זה בסדר גמור. הוא לא עושה עכשיו איזה פעולה שהוא מתקן עכשיו משהו, וגם מפעיל את המחשבה שלו. למה להגיד פעולה? כזאת. למה להצטרך את זה? פעולה? ודאי, חמש פעיל, כן. זה הגדר הראשון שהסברנו, פי חלק מהראשון, מהאחרונים. אבל אישה, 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 אתה צודק, דקה, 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 אני יודע, אני פשוט, אני... בן אדם שלומד, אבל אמרו לא ללמוד לעומק, שלא יזכב אחר כך לזה, לשבת, שלא יוצא לזה. ואם זה מחשבה, גם זה מחשבה. אתה יודע גם שאישה מכינה דגים לכבוד שבת קודש, או איך זה נקרא אצל המרוקאי בחמין שמכינים? סחינה, סחינה. כמה מחשבה משקיעים בדבר הזה? אם יש לה אורחים שמגיעים לשם, כמה עלי פטרוזיליה אני אשים מעל הגזר המרוקאי מלמעלה, שיראה כזה יפה. או טחינה, כמה גרגרי חומוס מלמעלה וכמה זה מלמעלה, כן? אתה יודע כמה מחשבה מסכים בדבר הזה? אין בעיה בעצם במחשבה, זה טעות לחשוב כך. אם עוסקים במלאכה של עשייה, של תיקון מסוים, וגם ריכוז מחשבתי, זו הבעיה של קבע. טוב, תירוץ שלישי, לגבי אדם מותר פרגמטי, מה שאתה אמרת בהתחלה, ישי, כי לדעתי גם ההזמן הרוגן עדרה, שזה נקרא בעצם צורך שבת. למה צורך שבת? בגלל שבעצם צחורה לשבת, וכן הדבר הזה יהיה מותר, אין בזה שום בעיה. עד כאן סיימתי הקפה, הקפה רביעית. הקפה חמישית, שישית, ואז אני גומר ושומע שאלות, זה הרבה יותר קצר. הקפה שישית, זו הקפה כזו. אם אדם רוצה לעשות דברים לצורך מצווה בערב שבת, כגון לכתוב דברי תורה בערב שבת. אני, היה לי כאן שאלה שעברה שיעורים שמסרתי כאן כל יום שישי. יפה, יום שישי. מי שהיה כאן בשיעורים הרוויח הרבה ידע בהלכות כיבוד אב ואם וכדומה. ואחר כך מישהו רוצה לפגוש אותי כאן ביישוב, אז יפגשנו שם, כן, ליד אחד הקרוואנים, ליד אחד הכיתות, ואני נכנס לשם, כן, לוקח אותי לשם, ואז אני רואה שיש שם איזה מישהו שיושב בצד, וכותב, כותב, כותב, כל כולו כותב ספר תורה, מזוזות, אחד עובד, אל תזכיר שמות, והכל, וזה היה מה, זה היה, האמת, עוד לא הגיע מלחק גדולה, מלחק קטנה בכלל, אבל זאת אומרת, לא יוצא שזה היה מלחק קטנה. האם מותר להתעסק בצורכי מצווה בערב שבת? כך דוגמה אחרת, אדם רוצה להכין עכשיו שיעור לשבת, כמו שדוגמה אני מכין בימי שישי, יש הרבה שיעורים צריך להכין לשבת. עכשיו אתה רוצה לכתוב את החידושים של עלמה פרשה, חידושים של הרמב"ן וכו' וכו'. האם מותר לכתוב? אז זה גם מלאכה הכתיבה. תשובה, תשמעו הרבנים, לצורך מצווה כגון, כתיבת דברי תורה בערב שבת, מותר, אין בזה שום בעיה, זה לא סתם מדבר, אבל בכל המועד. הרי כמו שתראו רוב האחרונים, גם משתבר בתף, קוף, למד, לא? נכון? נראה לי שם באזור, לגבי חול המועד, ונקרא בעצם דבר העבד. אז עוד נקרא, בערב שבת אין בזה שום בעיה. חל יתיר בעד ימי, הבן איש חי. פרשת לך לך, שנה בית עוד קו, מפורש, כל דברי תורה מותרים לכתוב בערב שבת. מה זה לגבי סופר? סופר מותר, בתנאי שהוא לא נוטל? שכר רמה בסעיף ב' סימן רש נון א', הכותב לחברו, יכתוב בתנאי שהוא לא נוטל על זה שכר. עד כאן הקפה חמישית. הקפה שישית והאחרונה, בלי נדר, תגידו לי הרבנים היקרים, אמרנו לפני שנייה שמי שעושה מלאכת קבע, אז מה הדין? הוא יכול בערב שבת או אסור בערב שבת? אסור, נכון? מילה מלכה ולמעלה. מותר או אסור? אסור. תפתחו בבקשה רש נ"ב סעיף א', תגידו לי איך פוסק השולחן ערוך שמותר. אה, בצורך לכבוד שבת. מה פתאום? אני לא יודעת חושבת, מה קרה לך? רבי שלי, תפתח, תפתח, בוא נעב, תפתח, מה כבודו אומר, מייחש לי בעצמו, תראה רשנו בצעיף א', מותר להתחיל במלאכה בערב שבת סמוך לחשיכה, 5 דקות לפני שבת, מותר, מפורש כגון לשרות דיו, דיו, זה נקרא צורך שבת, סממנים, לתת עונים של פשטן לתוך התנור, מרמלה, כל הכבוד. רגע, שנייה, רגע, ואז מה, אבל נושא, רגע, אבל נושא מלאכה בערב שבת הבעל, אני פועל כאן פעולה. הרבנים, זה עכשיו, כל הכבוד, נפלא מאוד. כלומר, מה שאיתרנו בזה, אגב, איי, תדעי שהגאון האור זרוע, הוציא, לא תאמין, הוציא ממרן בסעיף א', ראש ב', גדר, הוציא גדר. הוא אומר, מה הכוונה קביעות? הנה, איזה יופי, אור זרוע. הוא בא בבית יוסף כאן ברש נון א', כותב מפורש, שמלאכת ערי, זה נקרא, מותר, ומלאכת קבע אסורה, אומר, מה הכוונה ערי, שהוא עושה את זה בעצם משהו כזה קליל ומהיר, הוא הביא את זה ראייה מרש נון ב', סעיף א'.
זה הרעיה שלו. אבל תראה צמר עוד יפה, היות וכאן בעצם הוא בכלל לא עושה מלח, עושה כל הוא בא זורק צמר לתנור, זורק דיו למים, זורק זה למים, עושה פעולה מאוד כזאת מהירה ומיידית, בלי עיסוק משמעותי, בלי הרבה זמן, אין בזה שום מה, זה בסדר גמור, יפה, הוא מוטיב לה והוא מפרק לה, ואני מסיים את ההקפה השישית, במשפט האחרון, אני רואה הרבה מאוד אנשים, לצערי, הם בכלל מקפידים על ההלכות האלו. אפשר לראות בהרבה מאוד שכונות, אתה אומר, שעה לפני כניסת שבת, אנשים באים מתקנים את האוטו, מתקנים את הבית, צובעים בית, לא יודע, אלף ואחד דברים אנשים עושים, אפשר לראות את זה בכמויות היום. האם אפשר למצוא איזה סברה, אולי אפילו בדיעבד, איזה היתר לאותם אנשים? מי שלמד את הסימן הזה מאוד טוב, הוא חייב להגיד את התשובה. איזה שמונה אלף? כן, כן, שמונה אלף. מה כל הסברה? מה זה? אם זה לכבוד שבת. בוא נראה. מי שלמד אפילו לא כל כך טוב, אבל למד, זה נושא הזה, הוא יודע תשובה. אם הוא יודע שובר, כן, זה זמן מועד. אם הוא עושה לצורך שבת, לא, חוץ מזה. שוב פעם, הדבר שהוא לא לצורך שבת, וזו עבודה, אין זה כזה משהו הרעי, ברור שהוא מותר, כי זה מלאכת הרעי, דבר שהוא קבע. ולמה אותו כל יהיה מותר? כבר לא יהיה מותר. אפשר בתוך הכל להגיד שאותם אנשים לא עושים מסוים. זה בסדר במון, תלוי בשאלה למה זה אסור לדבר הזה. מה הסיבה שאסור לדבר? אבי אסף זה לא כיוון נכון. אתה יודע למה? כי אפילו אם תגיד לי שאותה סברה לא קיימת באותו בן אדם שהוא עושה, דוגמה שהוא מתארח אצל מישהו אחר, ובוודאי שהאוכל יהיה מוכן, כל עצמו לא מכין אוכל לשבת, אפילו אחרי לא פלוג רבנן בגזירתם. ותלתם לא בטלה התקנה. מה הסברה באמת? זה הסיבה. לא שיגרר לתוך שבת. לא, יש דעות גם, יש סברה גם וגם, אבל עיקר הסברה, משהו הדבר הראשונים, שיהיה לו פנאי להתעשה בצורך השבת. אבל לא פלו כבנה, זה לא קשור. אפילו לא קשור. זה לא התירוץ אבל. נו, מה התירוץ? אני אגב, הסלטתי את זה בשיעור בפורש. אם הוא צריך כסף, לא באים לשבת. לא. אלוהים, סיד ממון, זה לא באמת. זה גם נכון, אבל זה לא התשובה. זה לא באמת. מה לא שלא צריך כסף? זה רק סימן ברכה, זה לא באמת. כל הכבוד לך, בנימין ישר כך. כל הכבוד לך. אמרתי בפורש, תז. תז מפורש כותב ברש נון א', סעיף א' בהתחלה. הוא כותב ואינו רואה סימן ברכה ואין בזה שום איסור. כלל מסיים הביאור הלכה בסעיף קטן. שנייה חנוך. מסיים הביאור הלכה בסעיף קטן א', תשמעו את לשונו. וזו הסיבה שהיום מקילים אנשים. הנה זה לשונו, איפה זה? הנה זה לשונו, תשמעו טוב. הנה, ונראה, והנה העולם נהגו להקל. כל מיני מלאכות, אומר המדע, ונראה שסומכים על דברי התז הנעל, שאין בזה שום איסור כלל. יש דעות שכן, שאם כתוב לא יראה איזה סימן ברכה, חנוך היקר ידידי ואהובי, אני לא אמרתי שאלה. אמרתי, האם בדוחק אפשר להגיד שנושאים שלא עושים איסור? זה מה ששאלתי. תשובה, כן. אתה שיחתן, הייתי לא רואה ככה, מה השאלה? הייתי לא רואה. למה שלא לרוב ככה באיסור? איסור זה איסור, כבודו צודק לגמרי. מה גם ש... רוב הראשונים והאחרונים אלו שזה איסור מוחלט, רמב"ם אמר זה רוב מפורש. אבל בדוחק כן, אין מה לעשות. אבל זה רק בדיעבד גדול, אם כבר עושים את הדבר הזה. אבל כמובן לא לראות ככה לכתחילה, עד כאן סיימתי הקפה שישית, וכעת סיימתי את כל הנושא, שאלה שנייה של הרב דוד מירון. כעת אני רוצה להתחיל בשאלה הראשונה לגבי כל הנושא של גרמה, אבל לפני זה נשמע שאלות, וראשון הדוברים יהיה, והוא הצביע ראשון, בנימין כהן בכלל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל יהיה בו. אמן! חבוד. חבוד. יש, הרב הסביר שתי פירושים, מה זה דרך קבע, נכון? אחד שזה אומר משהו שצריך להתעמק בו. יפה מאוד, הסבר ראשון, כן? תרחה. שזה אריכות, זה יכול לגרר אותו שבת. עכשיו, מה הבעיה באמת במלאכה שהוא מתעמק בו ולא נגרר את אותו שבת? כל זה תמיד בזה, לא? או פעם לכאורה, מה? מה שם? גם לפי החינוך הראשון, היה איזשהו יגרר לתוך שבת, אז למה לא נפרש שזה מלאכה שהוא מתעסק בה, שהוא מתעמק בה, והיא באמת לוקחת לו הרבה זמן. מה אכפת לי אם הוא מתעמק בה ל-10 דקות? כבודו שואל שאלה, למה הדעה של אותם פוסקים הביאה דווקא שבעצם גורם לו טרחה מרובה וכדומה, ולא הביאו כמו הגדר השני שהוא בעצם מתעמק באותה מלאכה? זה השאלה שכבודו שואל, מה פתאום? מחילה? כי אני הבאתי נפקא מינה בשיעור מקודם. לא, ברור שיש נפקא מינה, אני אומר לפי הדעה הראשונה. הוא לא יודע כתרחה מציון בפורת יוסף, תמיד היה אומר, מי שמביא כל מיני דעות, כל מיני סברות, בלי להביא נפקא מינה ביניהם, אינם אלא סברות שטותיות ללא שום ערך כלל ועיקר. ואתה יודע מה הכוונה? להגיד חידושים, אפשר מכאן עבד הדעה החדשה. אני יכול לחבר 24 כרכים רק לסברות כרס. ברמב"ם, בשולחן ערוך, רש"י תוספות וכדומה, סברות בלי סוף, תודה רבה. ולראה הם הראשונים,
בדבר הזה. חי, הבאת כבודו נפקמינה. אדם רוצה עכשיו בערב שבת לתפור כפתור בבגד שלו. הנה, על פי הגדר הראשון, זה אסור. למה? כי זה צריך קבע. שזה בדיוק כאן במקום. תשובה? תשובה? ברגע שהוא מתרכז בדבר הזה, הוא יכול להתעמק בזה עוד ועוד ועוד ועוד, ואז הוא לא יבוא להתעסק בצורך השבת אחר כך. או שמחשבתו, או שתקרות. לא שהוא יגרר לתוך שבת? לא. לא. טוב, על השאלה השנייה, כן. הרב, לפי זה ראינו במועד קטן שם עם המלך התאומן שמותר לעשות ואסור לעשות בכל המועד. כן, נכון. נכון, אידיוט, או אידיוט. או אידיוט. תף קוף למד, משנה ברורה הראשון, משיכות חול המועד, שם בדיוק מביא את הגדר הזה. אז עכשיו, לכאורה, תגיד שבכפתור, למשל, או בדברים האלו, שצריך לתת להם שימת לב, האומן לא צריך לתת להם זה כל... האומן לא צריך לתת להם שימת לב. כי הוא בקיא בדבר הזה. בקיא בדבר הזה. יפה מאוד, שאלה, יפה תשובה. שתי תשובות, תשובה ראשונה. מקשור הניבה זה מעשה אומן. אותה, מה? מקשור הניבה זה מעשה אומן. נו, נו. מה התשובה? שין, יוד. נו, אני רוצה להגיד לזה שין. מה פתאום? נחוק נשפו בשבת של חיים. בוא נתחיל מהאלף בית. איפה זה ללכות כושר בשבת, נו? שין יוד? יפה מאוד. שין יוד. כבודו לא יחלוק על רבי יוסף בקלות. רבי בנימין. לא, זה בניין בסתירה. תראה שין יוד. תראה שין יוד. תראה שין יוד. תראה שין יוד. יפה מאוד, תראה שין יוד זין. הנה. שין יוד זין, מפורש. הנה בבקשה, אמר לכם. כל הכבוד, יישר כוח. עכשיו שנייה, דקה, דקה, דקה. מר"ן כותב שם מפורש. קשר של עניבה. קשר של כמה מעשה אומן. אמרתי, עניבה עכשיו, עניבה מה הדין? מה מפורש? קשר של עניבה מה הדין? הוא מותר. מתי אסור קשר של קיים? מה דווקא בצרף כמה תנאים? שבע. נו, מי יודע? שבע. שני תנאים. צריך שיפה מאוד. כל הכבוד, מה עשו? אומן וקבע, מתי מפורש? אבל אם זה אחד משניהם, או קבע. או אומן, תעשו את דירה בלעד. הרב עשה את זה שהוא גם קצת... מי עשה? כל הכבוד לך, איך זכרת את זה? לפני שנתיים כמעט. עכשיו, תשובה לגבי מה שאלת. שואל אישי היקר, תשובה כזו. הרי אם זה אומן שעושה מלאכה בערב שבת, כגון תפירת כפתור וכדומה, אין לו שום עניין להיות עכשיו בעצם מרוכז בדבר הזה, ומוטרד בדבר הזה, כי הוא מאוד בקיא, הוא אומן. אם כי לכאורה באומן יהיה מותר, תשובה אישי היקר, שתי תשובות. תשובה ראשונה, כבודו מכיר את הכלל המפורסם והידוע והידוע. יש איזה משמעות בסימן קוף כף דלת מאור החיים, שזה סימן, שזה שלושה סימנים לפני סוף משתבוע חלק א', שם הוא כותב מפורש, למרות שבטל הטעם לא בטלה התקנה. כלומר, יש פעמים... מה זה חזרת השץ? יפה מאוד, יפה מאוד. כלומר, יש פעמים שהטעם בטל, התקנה לא בטלה כלל בעיקר, ומחייבן אישי שאומנם הוא אומן, והסברה לא קיימת אצלו, בגלל שהוא בקיא במלאכתו, והוא לא צריך כל כך להיות מרוכז בדבר הזה, אבל רבותינו לא הביאו רק דין לאסור בגלל אדם כזה או אחר, אפילו שהוא עצמו לא קיים, אחרים אחרי רוב העולם. רוב העולם זה קיים אצלם הדבר הזה, זה נשאר באיסור. תירוץ שני, בטל הטעם לא בטלה התקנה. יש עוד תירוצים ולכן גם על פי השאלה של כבודו, הדבר הזה יהיה אסור ואין שום מקום להקל בזה כלל ויקרה. רגע, והרב, עכשיו כל זה נאמר שזה לצורך שבת. מעולה, צורך שבת, עיין ורש נ"א סעיף ב' מפורש שכתוב שהוא מותר. תשובה, כן, רבי יוסף. נכון, לא. הבאתי שני טעמים, שני גדרים להסביר מה הכוונה קבע. איפה הרב מבין זה ששני הגדרים פוסקים להלכה? לכאורה חולקים לפי איך שהרב מציג את זה. נכון, אמת להם. איפה הרב מבין זה שצריך למסור כמו שני גדרים? יפה מאוד, שאלה יפה, אתה יודע למה? לפחות שזה איסור דרבנן. שאלה יפה, באמת שאלה יפה, זו שאלה של תלמיד חכם, בואו לכם. זו שאלה של תלמיד חכם. רואים את פי השאלה. נכון, טוען את זה לקט, באתי, ליקטתי כל מיני כאלה ספרים, זה אומר, וזה אומר, מי אמר ששניהם להלכה? מה גם שלכאורה שניהם סותרים זה לזה? מה גם שזה דרבנן בכלל? אז אולי את הכל. שאלה נפלאה, תשובה. תשובה, אין לי את הכלים להכריע בדבר הזה. ולכן מי שרוצה בעצם לבוא ולהיות, ולקיים דברי השולחן ערוך בעידור רב, לא לקשר בשום איסור עליו להחמיר כפי שתי השיטות האלו לגבי מלאכת קבע, על מצד חומרה אני ככה הבאתי, באמת לעמידה,
אם מי שיבוא אליי באופן פרטי ושאל אותי הרב הלבן, תגיד לי, אני רוצה עכשיו לפסוק את הגדר הכי ברור לגבי מלאכת קבע. מה אני אגיד לו? בוודאי, תפנה כדעת רוב האחרונים, שהביאו שהכוונה היא טרחה מרובה ושיהוי זמן בעיסוק במלאכה הזו. איך אני רואה לו הלכה למעשה? ועוד עוד סוגה. מכוח רוב האחרונים חמש מאות. זה מכוח כמות האחרונים שפוסקות לכם? כן, כן, כן. דע לך שאחד הדברים שאין לזה גדר ברור, הרב בן ציון הבא שאול, כך, אמר לי מור אבי, זה צוקל, ואם אבא, דרך כלל, מה שעבר למור אבי זה צוקל, פירושו שזה הגיע ישירות מהרב בן ציון הבא שאול, לא, אמר לי זה מפרש, שם הרב בן ציון הבא שאול, וזה הגיע בעצם מרב עזרעתיה, כי הוא היה הרב שלהם, וזה הגיע בעצם מחכמי חלב, שהם היו הרבנים של רב עזרעתיה, וזה הגיע בעצם מדורות, דורות, דורות, עד אהרון הכהן, מה שאני בא להגיד לך עכשיו, דע לך, זה נקרא תורה של סולת נקייה, שאותה לא מקבלים כמעט בשום מקום אחר, לא צריך, מה שאני קיבלתי ממור אבי, חושב שזה הגיע מאהרון הכהן, הדבר הזה, דור אחרי דור, שקיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע שון, זקנים לביאים, זה לא מגיע מכל מיני רבנים מודרניים וכאלה שלא שימשו. האדם היום לא יכול לפסוק פסיקת הלכה אם הוא לא שימש גדרים ברורים. אמר הרב בן ציון הבא שאול מפורש. היות וסוגיית עובדים דחול, בהלכות שבת, אינה ברורה כלל ועיקר. וכל שיטה הביאה גדר אחרי משלה, וזה דבר בעצם שהוא מאוד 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 אינדיבינדואלי וכדומה, לכן אומר הרב בן ציון מפורש, מחמירים בכל הגדרים של עובדים דחול, ואני היום בבוקר העתקתי את דברי הרב בן ציון לגבי כל הנושא של קבע בערב שבת. אני נשאלתי בשאלה הזו כבר הרבה מאוד שנים. הרב, מה הגדר של קבע, קבע, קבע? לא תראו שום פוסק שמביא גדר ברור, רק זה ורק זה. הרב מביא שיטות שנראה לו לפי ספרדו, נראה לו לפי כל מיני ראיות כאלה ואחרות, לא כל כך ראיות חזקות בדבר הזה. לכן, מן הראוי להחמיר ככל שתי שיטות שהבאתי עכשיו, כן גדר ברור למלאכת קבע. כבודו קיבל תירוץ, רבי יוסף חשוב מאוד, וכבודו יחשוב על התירוץ הזה, כן. אם הירושלמי שאומר שמלאכה הוא תופן בתחילת החוק, חזק, למה דבר? תמחה לי, כבודו צריך להגיד תירוץ לפני עצמו. זה יפה מאוד, יפה מאוד, לא, מכילה, מכילה. לא ברור לי, אני מחמיר. רבי יוסף היקר, כבודו יודע שמאוד מתאים לך חברותה כמו רבי בנימין, אתה יודע למה? כי הוא למד בצפת, אצל יהודי תמיד חכם מאוד גדול, תמיד של רבי ציון הבא שאול. שהיה בקים מאוד במלאכת העיון, שדת העיון הוא למד בצפת אצלו כמה שנים. לא, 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 לא. הוא לימד אותו, ואתה רואה שהפה שאלות שלו שהוא מחודד מאוד. מה ירושלמי כותב? אם מלאכה רופפת בידך, מה זה רופפת בידך? אתה לא יודע שום גדר. אתה מבולבל לגמרי מהגדר של המלאכה הזו. אתה מאוד לוט בערפל בדבר הזה. כאן זה לא, כאן זה לא לוט בערפל. כאן זה ברור לי מה הגדרים. אין, יש כל מיני שיטות שונות, אבל זה ברור לי מה הגדרים. על זה לא נאמר, פוק חזם היה, מה דבר? זה לא רופף בידי, לא נכון. אין ולאו ו... רב, מה זה רפיה בידי? אין לו שום גדר ברור, אין לו מה להישען. מחילה כבודו קיבל תירוץ. שאלה נוספת. האם באמת, מי אומר שבעצם פרקמטר זה רק לצרכי שבת ועדים אלה, זה הרבה יותר קל, ובעצם... אין מקום בפקד. ואסור למכור דברים שלא צרכי שבת. אמרתי שכך משמעות דברי כמה אחרונים ביניהם הפסקי תשובות לכאורה וגם מכף החיים ברשת ומדם לכאורה. ואם יעשו מה שלא... הרב, גם הם לא אומרים שזו הכוונה של המגן אברהם, כך משמע מדבריהם מלמעלה. עכשיו, בסברה אני הרבה יותר נוטה לומר ככה, ולמה? בגלל שהורת המגן אברהם להתיר פרקמטיה זה מאוד מופקע, מאוד קשה הדבר הזה. מה אתה צורך השבת? באמת, ערך שבת, רבותינו באו ועשו מלאכת קבע. איך אמרתי פרקמטיה? זה יכול להיות. אבל בעצם פרקמטיה שזה הרבה מאוד גדרים. מה הכוונה פרקמטיה? הרבה מאוד סוגי סחורה וכדומה. וכתוב פשוט, כן, אמרת את הדבר הזה. לכן, בהכרח לומר, כמעט בלית ברירה, שאם הוא דיר זה כל כך נושב עם מגן אברהם, כנראה שסברתו הייתה כזה צורך שבת. דל בעיקר. אבל הרב איתה, וזה לא הסתכל לפני זה, אני אזכיר את זה עכשיו, רבו החולים שדחו מכל והכל וחלקו לגמרי על דברי המגן אברהם, בראשם מי הם? נגיד הרב, בראשם זה, הנה, מזכיר את זה, ביאור הלכה כאן.
שלושה מנה האחרונית, עושה בשבת וכו', שהם עושים את זה לגמרי, חלקו מגן אברהם לגמרי. לכן הם הוצרכו להסביר במגן אברהם כל מיני כאלה הסברים מסוימים, מה שהוא דיבר. אז הרב ידע שבאמת זה קשה, המגן אברהם זה קשה מאוד, לא דווקא מחמת הבנת הבני אדם, אלא גם מחמת, גם מחמת האחרונים. שחלקו על הדבר הזה, זה התשובה. אז למה? עכשיו, לגבי הסחורה של המכוניות וכדומה, התשובה היא, ידידי ורעי הרב דוד מירון היקר, התשובה היא שקשה לי להגיד תשובה ברורה חד משמעית, כי לכאורה הרב צודק, ולי נראה שבוודאי מגן אברהם לא התכוון לכזה סוגי מכירה. חד משמעית, התכוון לגבי סוגי מכירה, שדברים מאוד פשוטים, סכום, צלחות, כוסות, מוצרי בית וכדומה. אבל דברים משמעותיים מאוד, כגון כמו היום, פעם לא היו רכבים, אבל כמו היום רכבים וכדומה, לכאורה בוודאי שאולי היה מעט, שאולי היה מתיר כלל דיקת הדבר הזה. אז לכאורה, אין לי ספק. אם יש גם כאלה שחולקים על המגן אברהם, וגם בתוך המגן אברהם יש מסבירים שזה רק הצרכי שבת, אז משהו לא צרכי שבת זה לא פשוט בכלל. חד משמעית, נכון. אלא אם כן הרב נגיד, אגב, בבוקר אני חשבתי גם על הנקודה הזו, אלא אם כן נגיד הרב דוד מירון, שגם לקנות צלחות וכוסות, וגם דברים כמו עט ודף, וגם מוצרי טמבור למיניהם, זה גם לקראת צורכי שבת. כי אם דוגמה הפלטה נפלה, או שדוגמה המחם, לא יודע, יצא מהשקע, והשקע לא כל כך במקום, אז בשביל לתקן את השקע צריך בעצם, חבר את הפלטה צריך לתקן את השקע, אז זה גם לקראת צורכי שבת. כלומר, אפשר להגיד בעצם ששווה מאוד אפשרויות לצורכי שבת, אגב שזה לא רק מוצרי אוכל. מצוות הבית גם זה... מה זה? מצוות הבית. חמש, בוודאי שקע, נכון? הרבנים, אני... מה זה? לנסוע עכשיו לצפת, הוא צריך שאני לנסוע לצפת. הוא יכול לקנות אותו, מה זה משנה, ניקח מונית או זה. הוא רוצה לנסוע באוטו שלו, הוא בדיוק צריך להתקלקל. זה הזמן שזה לוקח. לא משנה, אז אולי זה לוקח זמן, זה לצורך שבת. הרבנים היקרים, אני רוצה ממש במילה אחת לסיים את זה, כן, לסיים את הנושא. אני נזכרתי עכשיו במשהו ששכחתי לגמרי, נזכרתי עכשיו, אני חייב לסיים, אין מה לעשות. יש לי איזו שיחה מאוד דחופה עם הרב דוד מירון, שנזכרתי בה בדיוק עכשיו. לכן אני לא יכול להרחיב בשיעור הזה הרבה, ואני אגיד את זה בשתי מילים, מה שנשאר לי להגיד. בלינד, אני ארחיב את זה שבוע הבא הרבה יותר, בנושא גרמה, ואגיד את זה ממש בשתי מילים. הגמרא במסכת שבת, קוף קף עמוד ב', כותבת ככה, לא תעשה כל מלאכה וכו'. אומרת הגמרא, ותשמעו טוב, זה יסוד עצום, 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 וגדול מאוד. מה כבר לא תעשה כל מלאכה? אומרת הגמרא, עשייה הוא דאסור, הגרמה שרה. זו גמרא כל כך עצומה ונפלאה, וזו גמרא שיש בה המון המון הפקמינות. עשייה הוא דאסור, הגרמה שרה. כלומר, כמו שהתורה אסרה, דווקא עשיית מלאכה בידיים, אבל אם אתה גורם שהמלאכה תעשה, אין בזה שום בעיה, וזה מותר לגמרי, ואני רוצה לפתוח בכמה דוגמאות שהובאו בשולחן ערוך. מקור ראשון. מרן כותב בסימן שין למדלת סעיף כף ג' תזכרו, שין למדלת סעיף ג' וזה לשונו. אומר השולחן ערוך. אומר השולחן ערוך. סעיף חף ב' קודם כל, לפני זה, סעיף חף ב', אומר ערוך. אם יש תיבה שאחז בה האור אש, אחזה באיזה שולחן, עכשיו אדם רוצה לבוא ולשים בצדדים כל מיני כלי חרס בכדי שהאש יתפשט לשם, והאש תתכבד דרך זה שיבקע כלי חרס, מותר או אסור? מותר, למה? מה מראה מסיים? גרם כיבוי, אומר מראה שלך, מותר. הרמה עושים במקום הפסד. ודעת מרן, אפילו בלי הפסד יהיה מותר. גרם כיבוי מותר. וכן, אפשר לעיין בדיוק כאן בסעיף חף ד', כאן בסימן של למד ד', גם בסעיף חף א' וכו'. ראיה ברורה מאוד שגרם כיבוי הביא דעת מרן לשולחן מותר, ולמה? אומר כאן הבירור הלכה מפורש, על סעיף חף ב', וזה לשונו. אומר הביאור הלכה מפורש, וזה לשונו. וכן מוכרח בדף כף ב' עמוד ב', דמפיק דה גרמה שרה, מתרחתים לסדר מכרה, עשייה הוא דה אסור גרמה שרה, ודומיה דה עשייה שרינה בגרמה, מפורש, יסוד עצום אומר הביאור הלכה, וכן אומר הביאור הלכה, לאו דווקא כיבוי, אלא כל מלאכות שבת, מפורש אומר על זה הביאור הלכה, כל מלאכות שבת הדין כן, שאם זה גרמה יהיה מותר, אז לבשל אוכל בשבת דרך שעון שבת יהיה מותר. אני לא אומר את זה מעצמי. מפורש. חזון עובדיה, שבת ד' עמוד תפעי נראה לי, או שהיא נמחית, מפורש. הוא כותב כל מלאכות שבת מותר על ידי גרמה.
אבל מה זה גרמה? שעון שבת, במקרה שלנו. הגיע רבו שפיינשטיין, אבל תראה. לפני שאני רץ הלאה, יש לנו מקור נוסף. תראו סימן רי סמך אי, סעיף ד' רי סמך אי, רי סמך אי. כבודו, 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 רי סמך אי. אוי אוי אוי. שין, שין למד ד' סעיף חב ב', חב ג' חב ד'. וביאו הלכה שם במקום על סעיף חב ב'. או, שאלה נפלאה, רי סמך אי סעיף ד', אוי אוי אוי, מה אני יכול לעשות שאני לא יכול להרחיב. מינדר, אחרי שאני אסיים את השיחה עם הרב דוד, יהיה אפשר לבוא לדבר איתי כאן ולשאול את השאלות בשמחה רבה. אני מוכן, אין בזה שום בעיה. בואו תראו, רי סמך אי, מקור נוסף, סעיף ד', אומר מרן השולחן ערוך ככה, נותנים כלי תחת הנר לקבל ניצוצות. אבל לא ייתן לתוכו מים מפורש. למה? שיש להם קורב זמן כיבוי הניצוצות. אבל אומר השולחן ערוך, מותר לשים מים בשישית שמדליקים בערב שבת, כיוון שהוא לא מתכוון לכיבוי אלא להגביה השמן, אומר הרמו, אפילו מתכוון לכבות את השמן. על זה שהוא שם למטה מים גם יהיה מותר, למה לא אבא אלא גרם כיבוי וכן נוהגים מפורש? אומר חזון איש, לא, זה הרב אומר, מקום הפסד. מקום הפסד, שלא יחסלו כלי. שלא יחסלו כלי. טוב, הלאה, הרבנים העיקריים, יש כאן הרחבה רבה מאוד, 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 יש לזה הרבה מאוד השלכות. מה זה לגבי, מה זה לגבי שעון שבת? הרי כל מה שקורה בשעון שבת היום, זה נקרא בעצם גרמה. האם מותר או אסור? תשמעו טוב. שואל ומשיב תני לחלק א' סימן א'. מה רמשיק אור החיים סימן קמ"ז דיבור מתחיל אומלן. ובחיים פלסי בשעות לב חיים חלק ב' סימן קמ"ח. דיבור מתחיל אלא. ועוד רוב האחרונים רצו להתיר גרם בין גרם כיבוי, בין גרם הדלקה. בין כל גרם שלא יהיה דרך שעון שבת. וכדומה, כי התורה עשה רק מלאכה, עשייה ודאית ולא דבר שהוא נעשה על ידי גרמה. הגיע הגאון הגדול, גאוות ברודי. הרב שואלים פה בכלל מה זה גרמה, ואם זה בלחץ, אז אולי שבוע הבא בנחת. אז אני מסיים, אני מסיים. מה זה גרמה? זה שנייה אחת להגיד את הדבר הזה. אני אשתגע רק מקורות. מה זה גרמה? גרמה, הכוונה היא שאני לא עושה פעולה ישירה. דוגמה, הנה, מכילה, אני הזמנתי מפרש דוגמה. אמרתי דוגמה מפרש מקודם. השולחן הזה נדלק בשבת, צריפה. נכון? שם ישמור בעצם. עכשיו אני רוצה לכבוד את זה, אסור לכבוד את זה כך. אולי כאן יהיה מותר, כי יש כאן חוטי חשמל, וזה יכול להזיק למשפחות. אבל במקרה שזה עכשיו באיזה יער. אתה שם ליד. אני בא, לוקח כדי, אמרתי את זה מפורש בהתחלה, דיברתי מפורש. לוקח כדי חרס מלאים במים, שם את זה סביב אותו שולחן. שיש תגיע לשם, מה זה יקרה? שרף. יפרוץ את הכדים, ויש לכבד. זה נקרא כמה. אני לא מכבד בידיים ככה, הנה. גורם! גם שעון שבת זה נקרא גרמה! אנחנו דיברנו בעניין של הריגת בן אדם. אני יודע, אז אני מזה רוצה לפתוח בנושא הזה להגיד. נמצאים ללמדים שגרמה, כל גרמה מותרת מעיקר הדין בשבת, אני בנידר יגיד שבוע הבא את משה פיינשטיין ואת הגאוות ברודי בספר מחזה אברהם וכולי שרצו לחדש חידושים. אומר משה פיינשטיין, אתה רוצה להתיר לי? להתיר לי בישול בשבת על ידי שעון שבת? אומר, על פי זה, תתיר לי מפעלים לעבוד בשבת דרך שעון שבת. אומר, על פי זה, כל שבת אתה מפקיע, אין בכלל דיני שבת אז, הכל דרך שעון השבת. אומר, אין לך זלזול שבת יותר מהדבר הזה. או, איזה ביטויים קשים בחלק גדלת אור החיים. אומר רבו שבת, ראי את זה הרובדיה, אומר לו, מה אתה רוצה רבו של פיינשטיין? כתוב בתורה מפורש, לא תעשה כל מלאכה. מלאכה אסורה, גם המותרת. כן, אז שישימו מפעלים שעון שבת, מה אתה רוצה? אם זה מותר על פי הלכה, זה מותר על פי ההלכה. קורא לך חזון עובדיה, מותר, יותר מזה, אומר חזון עובדיה, אומר חזון עובדיה, אתה רבו של פיינשטיין, למה אתה רק בוער לך לגבי בישול בשבת שיהיה אסור? וכי אור מותר דרך שעון שבת? למה אור קל לך שמותר? למה מזגן קל לך שמותר? למה דווקא אתה אומר שלגבי בישול זה בעיה? אם זה מותר, גם זה מותר, מה ההבדל ביניהם? לא, זה הגדר שבת פורש את המצוות. שבת ד' עמוד שם למחה. כל הכבוד, כך רציתי לתרץ, אני לא רוצה להגיד את זה כאן וכאן, זה מאוד תלוי בהשקפה של הפוסקים גם, אני לא רוצה להיכנס לזה. הרובד היה מאוד איש הלכה, בלי יותר מדי חשבונות, רבו של פיינשטיין היה מאוד אדם שמחשב, הוא היה גם חי בארצות הברית, והיה שם מאוד נושא של יהדות, ואם מישהו יחדש משהו אחד, אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה, כי זה נושא השקפתי. שבת זה גרמה, נכון? מקלחת, מקלחת. אדם שבא פותח מה הבעיה? גרמה! גרמה? אבל אפילו בוילר! הדלקתי בוילר בערב שבת. אבא שלי שאל את הרבה. עכשיו נכנס לאמבטיה בשבת! מדליק את המים החמים של הבוילר. מה הבעיה המצב של הבוילר? שהוא מבשל את המים שנכנסים ליהדות? גרמה או לא גרמה? גרמה! והעובד הוא התיר את זה. אומר את זה בצער גדול, אל תעשו ככה. למה?
ולמה לא? כי הרב עובדיה בעצמו כותב, טוב להחמיר. ואתה בן תורה. אתה לא מהפריפריה שאתמול שמת כיפה על הראש. אתה עיר השמיים, תחמיר. אין מה לעשות, אלה שאי אפשר, אי אפשר עליהם. זה נכון, אבל לא בלב. הרבנים, אבל רצח בגרמה, אבל רצח בגרמה, וזה נסיים. אומר משה פיינשטיין מפורש, וזה בבא קמא מפורש, מפורש דבר הזה. אם אדם בא ותכנן להרוג דרך גרמה, הוא נקרא רוצח. לכל דבר ועניין, אתה יודע למה? כי זה לא גרמה! הוא מכוון בעדן לערוך דרך פעולה אחרת! מה זה נקרא גרמה בהריגה? שהוא יהיה באמת, שהוא לא יחשב לו כרצח? עכשיו בא זה רק אבן לדשא כאן, והסתכל, אין אף אחד, אין, סתם, בלן לשעמם, לא? אין, אז רק אבנים מהחלונות. פתאום מישהו יוצא מאיזשהו מקום נוחת במצנח, פלסטיני מעזה, ברק משם, כאן נוחת, פתאום אבן פגעה בו, זה נקרא גרמה. אבל אתה יודע שמישהו עובר שם, אתה לא מתען מתחת לאוטו ומפעיל דרך טלפון, זה גרמה, זה כאן רצח. כל דבר בעניין. תשובה, מעולה, תשובה, גרמה בכוונת מכוון, זה לא בגדר ברצח, זה לא בגדר גרמה, אלא בגדר גרמי. יש גרמי ויש גרמה. שעות שבת זה בדיוק אותו דבר. הרב בכלל, שעות שבת הנושא מלולה. אני עושה את הפעולה בערב שבת, בזמן של היתר, נדלקת מלאה אחר כך, והתורה אמרה בפורש, לא תעשה פה מלאכה, עשייה, בפורש, מה לא תעשה, שאני לא יעשה מלאכה, בזמן האיסור, אם זה נעשה מעלה, זה בסדר גמור, לגבי רצח לא כתוב לא תעשה רצח, כתוב כל רצח שהוא אסור. ברוך אדוני לעולם. גרמי חייב תמיד, זה פעולה ישירה של גרמי, תשובה, מה ההבדל בין גרמה לבין גרמי? גמרא בבא בתרא, גמרא בבא בתרא, מה ההבדל בין גרמה לבין גרמי? בבא בתרא, תשובה, גרמי, יש לי כאן עכשיו שטרות, שטרות כסף, ועכשיו לוקח, קורע את השטרות האלו, או שמתי כאן איזה דלקה ממש צמוד ליד, ששרוף את השטרות, לא אני שרפתי, עשיתי כאן אש ליד סיגריה ושרפה את זה, זה נקרא בעצם מה? גרמי. למה גרמי? אני דאגתי שזה מה שיהיה וזה נזק ישיר, ברור. מה זה גרמה? נסעתי בכלל עם האוטו כאן ליד, נתתי גז, אף איזה ניצוץ מהמנוע והדליק את השטרות. זה גרמה וזה גרמה. זה הכוונה. כן, כן, כן. מה זה גרמה? אגב, זה גרמה פרש לזה. אסורים שטרותו של חברו. ברוך אדוני, אגב, זה עוד... מילה אחת אחרונה. שטר חוב שפלוני חייב לפלוני 1,000 שקל. אז אני בא, אסורף את השטר החוב הזה. הוא אומר, זה נקרא גרמי, לא נקרא גרמי. למה? כי בעצם דרך זה הוא לא יכול לגבות את 1,000 שקל שהוא חייב לו. אבל לא שרפתי 1,000 שקל, שרפתי סך הכל שטר. זה נקרא גרמי, כי זה נזק ישר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, חזקו ואימצו.